בוקר טוב לכולם, חג שמח, שנה טובה לכולם. היום אני רוצה להראות לכם איזשהו מתקן בדיקה שהרכבתי פה מכמה חלקים שהיו לי. והמטרה הגדולה של המתקן בדיקה הזה הוא בעצם לבדוק, לעזור לנו לחשב את הרובעים של החוטים שנדרשים בשביל לתפקד בצמה מסוימת, או בעצם לבחון התנהגויות של סליל הצתה, קויל, לפי מה שאנחנו רוצים. עכשיו אני אהפוך את המצלמה ואני אראה לך. אז זה הרעיון בעצם. יש לנו סליל הצתה, קויל, שמחובר בעצם ליחידה שמודדת את הזרם שלו, ואת הצריכת זרם ואת הוולטאז' שלו ואת כל מה שצריך. ויש לנו פה ניהול מנוע מסוג גלטק פלטינום ספרינט 500, שמשמש אותנו בעצם להפעיל את הסליל הצתה הזה, ודרכו אנחנו גם נשלוט במאפיינים של הסליל הצתה. יש לנו וולטמטר שמחובר ביציאה של הקויל על מנת להראות את הוולטאז', את הנפילת מתח, כי הספק כוח מוציא זרם מיוצב, אז אנחנו יכולים לראות ממש את הזרם הנכון. ויש לנו את הסקופ, שהסקופ בעצם יראה לנו שני גלים, תכף אני אסביר לכם עליהם. טוב, אז התנעתי את המנוע על ידי איזשהו סיגנל ג'נרייטור שנותן לי סיגנל שגורם לניהול מנוע לחשוב שהוא עובד על מנוע ולא על שולחן. אפשר לראות כאן את הוולטאז' בכניסה לקויל, ובסקופ את שני הגלים שמעניינים אותנו, שזה הסלד של המנוע וזמן הטעינה של הקויל. יש לנו גם ניצוץ פה, אפשר לראות אותו, ורואים את הצריכת זרם של הקויל שהיא כרגע באזור החצי אמפר. עכשיו, במידה ואנחנו מעלים את הזמן, את הסיבובי מנוע, אנחנו נוכל לראות שבעצם הצריכת זרם של הכוהל עלתה, זה ב-1500 סלד, ואם אנחנו עכשיו נעלה לסלד גבוה בהרבה, כמו 4,500 סלד, נוכל לראות שהכוהל צורך הרבה יותר זרם. עכשיו, בואו נוריד אותו חזרה. המטרה שלנו פה היא בעצם לדעת, קודם כל, איזה חיווט אנחנו רוצים שיהיה לנו לקויל הזה, כי אנחנו צריכים לעמוד בדרישות זרם שלו, ומעבר לזה, להבין את הצריכת זרם שלו על פי זמן הטעינה שאנחנו נותנים לו, ולהבין מתי הוא מגיע באיזשהו מקום לזמן טעינה האופטימלי שלו לפי הסלד ולפי הוולטאז' שאנחנו נותנים לו. זאת אומרת שאם למשל אנחנו ניתן לו לעבוד ב-12 וולט ולא ב-14, לדוגמה, אם למישהו הלך האלטרנטור וכרגע הוא בכל זאת רוצה לנסוע באוטו בזמן מרוץ או משהו בסגנון בשביל להשלים את המרוץ, אנחנו צריכים לדעת שהכל עדיין יספק ביצועים אופטימליים כל זמן שהמצבר מספיק לתת לנו את המתח שאנחנו רוצים, ולכן אנחנו חייבים לבדוק את הכל.